שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי. לא, אתם לא טועים, אני לא דמות שבן יצר ב-AI, זה באמת אני, אביה. ימים לא קלים עוברים עלינו בארצנו ואני מקווה שכולכם בסדר, ואם אתם צריכים קצת אסקפיזם, בשביל זה אנחנו פה כדי לתת לכם אותו. אז אומנם צה"ל לא הקפיץ אותי למילואים, אבל בן הקפיץ אותי לסוג של מילואים בערוץ, כי מה לעשות, בן לא שחקן פיפה. למרות שיש סרטון אחד שלו מנסה, סרטון מאוד מצחיק, לכו תראו אותו אחרי זה. וואי, זה משחק כל כך קשה, לא פלא שרק גאונים משחקים פיפה. אבל לפני הכל, הנה מה שאני חשבתי על EA ספורט FC 24. שנה חלפה, שנה באה, ושוב הגיע פיפה. רק שהשנה שמו של המשחק הוותיק הוא כבר לא פיפה, אלא שם הרבה יותר מסורבל והרבה פחות קליט, EA ספורט FC 24. לא יודע מה איתכם, אני עדיין אמשיך לקרוא לו פיפה, כי אי אפשר להרגיל בן אדם במשך 20 שנה לשם מסוים, ופתאום להחליף לו אותו ביום בהיר אחד. במיוחד שהוא מאוד דומה למשחקי הפיפה האחרונים. כשאני מדבר על דומה, אני מדבר קודם כל על המבנה של המשחק. יש את מצב הדגל הממכר, אולטימטים, שרוב שחקני הפיפה קונים את המשחק בשבילו, ובשביל הריגוש והעצבים של לשחק ולריב מול ישראלים אחרים. חשוב לציין אגב שמאז שיש שרת של EA בתל אביב, הפינג של המשחק שעמד בעבר על 60 במקרה הכי טוב, עומד היום על 8-10 מיליסקנד, וזה מורגש מאוד. חוץ מהאולטימטים יש את מצב הקריירה שחביב על לא מעט שחקנים כולל אותי, למרות הבעיות שעדיין קיימות בו. יש את מצב האונליין עונות שהוא האחות הפחות תחרותית ושואבת של האולטימטים. מצב הוולטה שאף אחד לא באמת משחק בו אבל הוא עדיין קיים. והארקייד שלו האמת יכול להיות מענה למי שמשחק עם חברים. יש זירת אימונים חדשה ומשוכללת יותר מקודמיה, ובקיצור יש בדיוק את אותם מצבי משחק שהיו במשחקי הפיפה האחרונים. ככה שאם מישהו קיווה לקריירה אונליין או מצב המשחק The Journey שחסרונו מורגש אצלי לפחות במשחקים האחרונים, יכול לשכוח מזה. אבל מה שכן שונה מאוד הוא התפריט הראשי, ובכלל ה-UX UI של המשחק השתנה לגמרי. המבנה יותר אסתטי ונעים מאין ספור המלבנים שהיו במשחקים הקודמים. גם כשיש תפריט מחצית רואים שדרנים, קהל, והמשחק נותן הרגשה מתמשכת של חיות, וזה נהדר. השינוי הכי מבורך מבחינת תפריט נעשה באולטימטים. שלא תתבלבלו, התפריט חלוקה של האולטימטים נשאר דומה לקודמיו, אבל הוסיפו לו פונקציה אחת סופר שימושית של קיצור דרך בעזרת לחצן ה-L2 בפלייסטיישן. הרעיון הוא שאפשר לדוגמה לעבור מתפריט ה-Division Rivals לתפריט ה-Objective בלחיצה אחת, מה שבעבר היה לוקח כמה וכמה לחיצות הלוך ושוב עם תחושת סרבול נוראית. בתפריט הקיצור ניתן גם למצוא את הפיצ'ר החדש של האולטימטים, Evolutions. הרעיון מאחורי הפיצ'ר החדש הוא ששחקנים יוכלו לקחת שחקן בסיסי שעומד בקריטריונים מסוימים ולשדרג אותו בעזרת משימות שעליו לעשות תוך כדי משחק. המטרה היא להסתמך על קלפים מתחילת העונה ולא רק על קלפים שייצאו בהמשך. ולמרות ששדרגתי את אנסו פאטי ודרווין יוניס שעושים עבודה מצוינת בהרכב, ברור לי שזה חרטא וזה לא יחזיק מים לאורך השנה, וברגע שיגיעו קלפים טובים יותר אני אספסל את שניהם. אלא אם יהיו בהמשך העונה שדרוגים נוספים לקלפים שכבר שדרג. מבחינת המשחקיות עצמה אני יכול להגיד לכם שפיפה השנה ממש קשה, אבל ממש קשה. לצורך העניין, עד היום הייתי מתחיל לשחק ברייבלס שהוא מוד האונליין, בליגה העשירית שהיא ברירת המחדל הכי נמוכה, והייתי מגיע מהר יחסית לליגה השלישית ושם היה מתחיל הקושי. רוב השנה הייתי נע באזור של דיוויז'ן 3. השנה אני בקושי הגעתי לדיוויז'ן 6, כלומר לליגה השישית. אני כל משחק מזיע מרוב מאמץ, זה לא יאומן. יש שחקנים שאני מצליח להגן מולם אבל מתקשה לכבוש, ויש שחקנים שפשוט עוברים לי כמו מים בהגנה ואין לי שום דרך לעצור אותם. מי שיש לו שליטה טובה בשלט והבנה של שימוש בג'ויסטיקים בשילוב הפיצ'ר החדש שמאפשר לרוץ עם הכדור צמוד לשחקן, יכול לעבור הגנות שלמות כאילו לא היו קיימות. מי שרוצה לנצח השנה צריך קודם כל סבלנות, לדעת להניע כדור, להתיש את היריב שלך, לא להיבהל כשרודפים אחרי שחקן שלך, ובכללי לדעת לנצל טעויות של היריב. אני מאמין שאני אשתפר ואלמד את המשחק ובסוף אני גם מגיע לדיוויז'ן 3 ואולי יותר מזה, אבל וואו, כמה שזה קשה השנה. שיפור קטן נוסף אבל די משמעותי הוא היכולת לאסוף את כל הפרסים שקיבלתם בתפריט האובג'קטיב בלחיצה אחת, במקום לעבור על כל התפריט ולבחור אחד-אחד. כביכול משהו מינורי ולא מהותי, אבל שחקני אולטימט ותיקים מבינים כמה השדרוג הזה נוח מבחינת חיסכון בזמן. עוד פיצ'ר שאפשר להרחיב עליו למרות שהוא לא רלוונטי רק לאולטימטים אלא גם לקריירה ולפרו-קלאבס הוא הפלייסטיילס. השנה EA החליטו להעניק לשחקנים מסוימים עם יכולות בולטות את אותן יכולות במשחק. למשל, סגנון אקרובטי להרלינג הולנד עם יכולות הריחוף שלו באוויר. חשוב לומר שסגנונות המשחק האלו לא נמצאים רק אצל כוכבים או שחקנים עם רייטינג גבוה.
יש גם שחקנים עם רייטינג נמוך שיש להם סגנון משחק, אם זה סגנון המשחק שלהם במציאות. הפלייסטיילס הוא לא Game Changer, אבל בהחלט יכול לעזור בקבלת החלטות במהלך משחק, וגם לגבי השחקנים שהיינו רוצים לשחק איתם. דבר אחרון שצריך לדבר עליו, הוא הפיל הוורוד והענק שבחדר ההלבשה. נשים שמשולבות באולטימטים. תראו, לפני השקה היה המון רעש על זה, והיו שקראו לחרמות על המשחק, ומה לא, רק יש נשים במשחק. תכלס, לא ידעתי מה לחשוב על זה לפני שהמשחק יצא, אבל עכשיו אני ממש שמח שהוסיפו כל כך הרבה ליגות נשים באולטימטים. בעיקר כי הן שברו את השוק. ברגע שהתווספו מאות קלפים עם סוגי רייטינג שונים, יש בשוק העברות אינפלציה של שחקנים מכל סוגי הרייטינג, וזה משאיר את המחירים של רובם נמוכים בהשוואה לשנים קודמות. בנוסף, מי שעושה SBC, שזה אתגרי בניית קבוצה שמהם מקבלים חבילות, יכול לעשות זאת ביותר קלות בגלל מגוון הליגות והמדינות שהשחקניות שהצטרפו הביאו איתן. האם זה ריאליסטי? לא, וזה בא לידי ביטוי גם במשחק. יש בפיפה חוקי מטה בסיסיים. אחד מהם לדוגמה זה שבלם טוב לא יכול להיות מתחת למטר 80, מה שמאוד מאתגר למצוא ברשימת שחקניות. מנגד, יצא לי לשלב נשים בקבוצה, ומבחינת יכולות טכניות ומהירות אפשר לשלב אותן בתפקידי התקפה כמו בכנף, בקישור ההתקפי או בעמדת החלוץ. בואו נעבור לקריירה. אני באופן אישי יותר אוהב את מצב הקריירה כשחקן ופחות כמאמן, כי אם הייתי רוצה קריירת פנטזיה כמאמן, הייתי בוחר לשחק פוטבול מנג'ר. השנה הוסיפו למוד קריירת השחקן את הסוכן, האג'נט. בהתחלה תצטרכו לבחור קבוצה התחלתית קטנה, אני בחרתי את רקסם, וכן מדובר על הקבוצה שריין רנדולס ורוב מקלהני קנו ומנהלים. המלצה חמה לבעלי דיסני פלוס, לכו לראות את ברוכים הבאים לרקסם, גם אם כדורגל לא מעניין אתכם. תודו לי אחרי זה בתגובות. הסוכן הוא מצד אחד משהו שלא ברור איך לא היה עד עכשיו. בעבר הייתם משחקים ועושים כמיטב יכולתכם בתקווה לקבל הצעה כלשהי בסיום העונה מאיזושהי קבוצה מעניינת. הסוכן מאפשר לכם לבחור את הקבוצה שבה הייתם רוצים לשחק בעתיד, ומציב לכם יעדים כמו כמות הופעות, כמות שערים, כמות בישולים ועוד. העניין הוא שקודם כל בעונה הראשונה שלכם לא תוכלו לבחור כמטרה מועדונים גדולים ואפילו בינוניים בליגות הבחירות. בסוף העונה הראשונה שלי, שכבר היה לי רייטינג יחסית גבוה, הקבוצה היחידה שיכלתי לבחור בפרמייר ליג הייתה לוטון טאון. הבעיה היא שגם עונה אחרי שהייתי עם רייטינג 90, האפשרות לא הייתה קיימת, שזה מוזר. אם יש שחקן עם רייטינג 90 בליגה השלישית באנגליה, כן, העליתי אותם ליגה בעונה הראשונה, תהיו בטוחים שקבוצות צמרת בטח באנגליה ידעו עליו. הסוכן כן מציע לכם המלצות לקבוצות שמעוניינות בכם וקבוצות שיכולות להתאים לסגנון המשחק שלכם. רוב מטרות הבסיס, כמו כמות שערים או כמות הופעות סבירות, אבל בבונוסים יש כמה בקשות מוזרות, כמו להפקיע בנגיחות או במספרת, מה שלא תמיד יכול להסתדר אם אתם בוחרים לשחק רק עם השחקן שלכם ולא עם כל הקבוצה. החוויית משחק בקריירה עדיין מענה, אבל די חסרת תכלית אחרי כמה עונות בודדות, שמגיעים למצב שכבר שדרגתם את כל עץ הכישורים שלכם, הגעתם לרמה 40 שאחריה אי אפשר יותר לצבור נקודות ניסיון, קניתם את כל מה שהמשחק מציע לכם לקנות ולא מחדש יותר מדי את האפשרויות מעונה לעונה, ואם EA רוצים שהמוד הזה יצליח יותר, הם חייבים להוסיף לו אלמנט יותר אישי. אולי איזה סיפור רקע, אולי איזה עולם פתוח קטן שאפשר להסתובב בו, או שפשוט ייתנו לנו עוד מצב סיפור, כמו המסע שבאמת חסר לי משנה לשנה. לגבי קריירה כמאמן, אין יותר מדי חדש. הוסיפו את מסך הטקטיקה שמאפשר לבחור סגנון משחק בצורה פשוטה יותר, למרות שאפשר לייצר בדיוק את אותה טקטיקה גם באופן ידני, והוסיפו מאמנים שעוזרים לשחקנים שלכם להשתפר באימונים. לא משהו דרמטי במיוחד, ומוד הקריירה כמאמן עדיין נופל מיריבו המוצלח והטוב יותר, פוטבול מנג'ר. תראו, אפשר להמשיך לחפור על שאר מצבי המשחק, אבל האמת היא שאין טעם, כי הם בדיוק אותם מצבי משחק כמו פיפה 23, 22, 21 וכן הלאה. מה אני כן יכול להגיד? שלמרות שזה כמעט אותו משחק כמו פיפה 23, EAFC 24 הוא עדיין משחק הכדורגל הכי טוב שקיים היום. וכמו בשנים קודמות, מי שאוהב כדורגל ומשחק פיפה, כנראה כבר מחזיק בעותק של המשחק ומשחק בו בימים אלו. ומי שלא אוהב וזה לא מעניין אותו, כנראה גם לא יקנה אותו גם השנה. ובשנה עם כל כך הרבה משחקים טובים, אני עדיין אמצא את הזמן לשלב את פיפה בתוכם, כי אין מה לעשות. פיפה זה עצבים, אבל פיפה זה כיף. גם כשקוראים לו בשם אחר. זו הייתה הסקירה ל-EA Sport FC 24. תכתבו לנו בתגובות מה אתם חשבתם על המשחק השנה, תשמרו על עצמכם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. בכדורגל, במחצית מחליפים צדדים. למה? זה החוק. למה יש להם חוקים רעים? אתה יכול לעזור לי? אני מנסה לעזור לך, אתה לא מקשיב. לדבר בצורת מריו? כן. לאט, אבל לאט. אם אתה רואה מובלין מסתער עליך, מיד אתה מעביר את הקונחייה אליי. רוץ עד השאר. וריבוע? טל! מי זה פה מבקיע גולים בכוחות עצמו? וואי, תראה איזה ספורט אתה דפקת פה. וואו, איך ההרגשה? בסדר.